יאללה. איך קדימה? נו, תסי, תסי, תסי. טלי! מה העניינים? אני לא אגיד. נו, סי. סי, סי. אל תתקי באנשים. יופי, יופי. וואי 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 יאללה, סי, סי, סי לבד, סי לבד, סתובבי, סתובבי, יופי, סתובבי, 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 הופ, סתובבי, יופי, יופי, לשם, לשם, יופי, לשם, נו, סתובבי. טליה! יופי, יופי. כן, כן, תתקי. טלי! יאללה, סי, סי, סי. נו, תתקי פה, תתקי פה. יאללה, תסי. מה את עושה? מה את עושה? נוסי, סי. נו, תתקי. תסי, תסי. הופה. היה כיף? היה כיף. יופי.